שלום וברכה מוריי ורבותיי, והיום יום פטירתו של אחד מגדולי הראשונים, הלוא הוא רבנו יעקב, שכונה על שם הפסוק איש תם יושב אוהלים, רבנו תם, מבעלי התוספות. ושימו לב, רבנו תם מבעלי התוספות היה נכדו של רש"י, בנה של ביתו. יום אחד כאשר הסבא רש"י שיחק עם הנער הקטן בידיו, נטל הילד את התפילין ושמט אותם מראשו של רש"י. רש"י במהלך כל היום היה עם תפילין כדרכם של גדולי ישראל בדורות הקודמים, כדרכם של כל ישראל בדורי דורות, וכאשר הוא שיחק עם הנכד, הוא עשה זאת גם עם תפילין. אבל אז הנכד במשובת ילדות נטל מעליו את התפילין. כולם מסביב הזדעזעו, אך רש"י הקדוש אמר, ככל הנראה כאשר הקטן הזה יגדל, הוא יהיה תלמיד חכם גדול, והוא יחלוק עליי בסדר הפרשיות של התפילין. וזה מה שאכן קרה. כאשר גדל רבנו תם, הוא טען שהדעה של סבו, שמקורותיה נאמנים וחצובים מהר סיני, לא מדויקת לפי דעתו הגדולה, ואכן הוא המציא את המושג תפילין של רבנו תם, כאשר גם להם יש מקורות החצובים מהר סיני. ושימו לב טוב לנקודה המרגשת בסיפור הזה. תארו לכם סבא כמו רש"י, שכאשר מסירים לו את התפילין מהמצח, במקום לומר את המילים הללו, הוא אומר, כנראה הילד הזה הולך להוריד תפילין ליהודים ולהחטא אותם. איזה עתיד היה מחכה לרבנו תם? אבל רק רש"י הגדול והקדוש מיד הסביר עד כמה המעשה הזה הוא לא מעשה שלילי, אלא להפך, מעשה חיובי, שמוכיח על כמה הנכד שלו הולך להיות אחד מגדולי הדור, ולדון במהותם ובכשרותם של התפילין. לפעמים אנחנו במו ידינו מזניחים וזורקים את ילדינו מחוץ לדרך. אנחנו על ידי הפרשנות השגויה שלנו הופכים אותם לפרחחים. אנחנו על ידי הפרשנות השלילית שלנו הופכים אותם לאנשים שליליים. לו נשכיל למצוא בכל דבר, ולו המוזר ביותר כמו להסיר תפילין מראש, את הנקודה החיובית, הרי שנכוון גם אותם מגיל צעיר להבין ולהשכיל בדרך התורה והעירה. בהצלחה רבה לכולנו באחד מאתגרי החיים המדהימים והיפהפיים ביותר, וברוכים תהיו.